בפרשת פרס הטיקטוקר או טיקטוקרית השנה, החלטנו להזמין מישהי שקצת יותר טובה מאיתנו בטיקטוק. זה קצת הרבה. קבלו את בר גרינזה! במה שלך. הקטגוריה הבאה היא הכי פוריה, ואני שמחה להכריז, כי מי שבחרתם בה כטיקטוקרית השנה היא... קים בן שמעון! מתרגשת, האמת אני מתרגשת. תודה. אוהבת אתכם מלא. דופקים, אם כבר שנינו פה, בוא נעשה טיק טוק. יאללה, אני תמיד רוצה לעשות טיק טוק. פנול. Savage love, did somebody break your heart? Looking like an angel, but you're savage love. When you kiss me, I know you don't get two fucks, but I still want that. You're savage love.